בדרך המובילה אל ראש ההר נמצאת עיר שמחברת בין הווה לעבר, עיר קדושה וכה נפלאה, בירת הגליל היפהפייה, מכללה אקדמית למשכילים, תפילות שמתנגנות ברחובות היפים, בין תפילי הסמטאות יש גלריות קסומות, עיר שמקרבת את כל הלבבות. כן, זאת צפת, העיר שלי, צפת תמיד את בליבי, זוהרת בלילה וגם ביום, עיר של שלווה ושל שלום. לנוף הכנרת היא צופה, העיר הגבוהה בכל המדינה, ממזרח נשקף גם הר החרמון, נופים מרהיבים להר מירון, עיר של מורשת וצדיקים, מושכת המון מטיילים ותיירים, בה נהנים מפסטיבל כלי זמרים, לצד בתים שבנויים מאבנים.